הרמח"ל, יש לו מאמר שנקרא קנאת השם צבקות, אומר דבר נורא, הרמח"ל. הוא אומר, יש צדיקים שגם אחרי מיתתם, בעולם הבא, גם מבקשים מהקדוש ברוך הוא בחינה של איסורים. אמרנו בחינה, כי אנחנו לא מבינים מה זה איסורים למעלה. אין לנו מושג, אנחנו לא מבינים מה זה עולם הבא, אנחנו לא מבינים. אבל יש צדיקים שגם למעלה נמנעים, אומרים לקדוש ברוך הוא, אל תיתן לנו את הגן עדן שלנו, אל תיתן לנו את השכר שלנו. כל עוד לא תהיה גאולה לכל עם ישראל, לא רוצים להיכנס למקומנו. יש סיפור ידוע על שמואל הנביא שלא רוצה להיכנס למקומו. אבל הרמח"ל כותב את זה גם על משה רבנו. אומר, גם משה רבנו לא עומד במקומו הראוי, למה? כי הוא אמר לקדוש ברוך הוא, לא רוצה לעמוד במקום הראוי לי כדי לעזור לעם ישראל. זאת אומרת שאנחנו מתבוננים בזה, שאנחנו מתבוננים בדבר הזה, בנקודה הזאת, ומבינים, אם צדיק מאיר אותנו, מעורר אותנו, זה לא דבר פשוט, זה לא היה בגלל שהוא ישב ולמד גמרא וכיוון הוויה עדנות והוא מאיר בנו. זה דבר גדול, לא מזלזלים בזה חס ושלום, זה דבר גדול מאוד. אבל לעורר אותנו, זה רק על ידי שהצדיק מוכן לקבל לעצמו איסורים נוראים. זה נקרא בעומק הדבר אהבת ישראל אמיתית. אז שמעתי לפני שנים, הרבה שנים, שמעתי מהאדמו"ר מפורוסוב סיפור, היה בירושלים, הוא כבר נפטר, היה צדיק מאוד גדול, קראו לו רב אברום אהרונוביץ'. יש ספר עליו, אברהם עבד השם. והיה צדיק הרבה שנים, הוא היה נסתר, היה מאוד עצנה לכת, בשנים האחרונות גילו אותו. היה, האדמו"ר מפורסוב סיפר לו, היה ידיד מאוד טוב של רב אברום. והוא הכיר אותו אישית, הוא סיפר לי סיפור שהיה אצל רב אברום. והרב אברום היה כבר מבוגר, היה קרוב, מעל גיל 70, והוא חלה, השפיזו אותו בבית חולים. בחדר של רב אברום השפיזו בחור צעיר בן 28 שגילו לו נמק ברגל לבחור. היה שם צער מאוד גדול, המשפחות, בחור, מובן, כל החיים לפניו וצריך לקרות לו את הרגל, אין ברירה. אחרי יומיים, שלושה, ראו שם ניסים מופלאים, הבחור החלים, פתאום נס רפואי, הבחור גם החלים, אבל מה קרה? פתאום גילו אצל רב אברום נמק ברגל וקרתו לו את הרגל, לא הייתה ברירה. כתוב את הרגל. האדמו"ר סיפר לי, הגבאים שהיו, שמעו שם על רב אברום, הם עברו מה זה, הבינו שיש פה משהו. אמרו מה זה, נמק לא קופץ ממיטה למיטה. מה זה, זה פרפר? מה זה הדבר הזה? איך קרה כזה דבר הזה? הם באו והם שאלו את רב אברום, אמרו לו, כבוד רבנו, מה קרה פה? אמר להם בתמימות, אז זה האדמו"ר סיפר לי. אמר שרב אברום אמר להם בתמימות, הוא אמר להם, תראו, הבחור צעיר הוא בן 28, כל החיים לפניו. הוא צריך רגליים בריאות, אני, מה אני צריך? אני כבר מבוגר. אמרתי לקדוש ברוך הוא, תעביר לי את הנמק. זה מה, תרפא את הבחור, תעביר לי את הנמק. אז רצוני רב יעשה. קדוש ברוך הוא קיבל את התפילה. אז אמר לי, אדמו"ר מפוריסוב, אמר לי נקודה נפלאה, אומר, ברוך השם, כולנו אוהבים את ישראל, לכל אחד יש מאיתנו אהבת ישראל. אמר, אבל להגיע לעצם אהבת ישראל, זה כשאדם מוכן לקבל איסורים בשביל השני. לשאדם מוכן שיקטלו לו את הרגל בשביל השני, זה נקרא עצם אהבת ישראל. אנחנו משתדלים להגיד, ואהבת לרעך כמוך, זה גם דבר גדול בדור שלנו, אבל הצדיקים, לעזור לנו, צריך לדעת, הם מקבלים על עצמם איסורים נוראים מאוד, אחרת הם לא יכולים לעזור לנו, לא יכולים לעזור לנו. יש לשון, שרבנו אומר, זה לשון של רבנו, רבנו אומר, היו ימים שמרוב האיסורים הייתי יכול לשבור בשיניים שלי עץ. אז רבנו, זה דיבור של רבנו, רבנו בעצמו אמר את הדיבור הזה. רבנו לא אמר עכשיו איזו שירה מודרנית, פרוזה כזאת. רבנו התכוון כפשוטו, עבר איסורים נוראים. כשאנחנו מתבוננים בנקודה הזאת, ואנחנו מבינים שהצדיקים כל כך מוסרים את הנפש, זה מעורר בתוכנו את האהבה לצדיק. זה הנקודה של האהבה, אהבת הצדיק. יש לשון בזוהר הקדוש, לשון נורא. אומר ככה, הזוהר אומר בלשון כזאת, הוא אומר, והקדוש ברוך הוא שובר את המשיח שבר אחרי שבר, ככה לשון, שבר אחרי שבר, עד שהמשיח בעצמו צועק לקדוש ברוך הוא, אומר, אני כבר לא יכול לסבול את זה יותר. מרוב האיסורים שעוברים עליו. דבר הזה. כל זה, אחי למשיח מגיע כאלה דברים, ברור שלא, ודאי שלא. זה הכל רק בשבילנו. כשמתבוננים בנקודה הזאת, אז אנחנו מתחילים, יכולים להאיר בתוכנו, מתחילה להתעורר בתוכנו אהבת הצדיק.